הקניון? נכון. וזה היה הקניון שהיינו מסתובבים בו. אנחנו מתקרבים לרחוב הרצל ופונים בו ימינה. מה זה? איפה? משביר? זה המבנה האבן הזה? מה זה היה? גימנסיה ביאליק. אבל אפשר לעבור כאן. טוב, אנחנו ממשיכים. נעצר פה. גברת הררת למדה בגימנסיה ביאליק. בבקשה. זה משנות ה-30, זה בתיקה. מצוין. אתה אחר כך בשירותים או שניכנס למק? יש שירותים של בית כנסת, יש שם תא אחד, אז אולי עדיף שתיכנס, כן. אני לא מבין. כן. כן, זה הצד השני. מה זה? לומדים. מקום פעיל לחלוטין. עדיין נמצא כאן. הבורגני של חיפה. אתה מגפי איתי. לא, היו לנו שעונים שרצו לדעת מה שעה, הלכו לבלפור להסתכל לבית השעון. תיקון קטן? כן. אני עובדת במדעתק, אין היום שעון. אין. אז אני אגיד למי שאמרה לי שזה מה שאני ידעתי, אבל אין שום דבר. ומה את עובדת? למדתי, בפיתוח. יפה. יש כיתה שנקראת הכיתה הטכניונית. זה היה הכיתה של... הבנתי, אבל זה לא כל לומדים שם. הבנתי. טוב, החבר'ה שמנגנים... תודה רבה. טוב, האמת שהחבר'ה שמנגנים שם גנבו לי את המקום שרציתי לעצור בו, אבל לא נורא. כן, גנבו לי את ההצגה, אנחנו נעמוד פה וזה בסדר גמור. אם הייתם מגיעים לרחוב הרצל, שאנחנו נמצאים בו עכשיו, נגיד באמצע שנות ה-20, הייתם רואים רחוב שקט, קטן, בתים, נמוכי קומה, חד קומתיים הכוונה, רחוב פרברי שקט וקטן, וזה בעצם הייתה התפיסה של שמועת הדר. שכונה פרברית שקטה, בלי שום אזור מסחריים, דיברנו על זה שלא אפילו מכולת, שום אזור מסחרי לא אמור להיות באדר. אז מה פתאום הופך את הרצל גם היום
לרחוב כל כך סואן, עם המון חנויות, ובעבר שאנחנו מדברים על, על שנות, החל משנות ה-30 והלאה, מדברים על אחד הרחוב הכי מרכזי בחיפה. מה קורה כאן שהופך את הרצל לכזה רחוב מרכזי? פרעות צרפת 1929 פורצות, מתחילות לתפוס בירושלים, מגיעות גם לחיפה, 9 יהודים נהרגים בחיפה, מסוכן להגיע לעיר התחתית שהייתה אזור ערבי כדי לעשות שם את הקניות, אין איפה לקנות לחם וחלב, כי שם יוצאים את כל הקניות. ולכן התפיסה של בני הדר משתנה, ובמקום להפוך, במקום שהדר תהיה עיר פרברית, אזור פרברי כמו שהם רצו, הם הופכים את הדר לאזור, לאזור מרכזי עירוני, לאזור מסחרי. הורסים את הבתים אחד קומתיים ברחוב הרצל, בונים בתים עם שתי קומות, שהקומה הראשונה זה קומת מסחר, הקומה השנייה זה, זה קומת מגורים. אפשר לראות את זה גם עכשיו, תסתובבו אחורה, זה בדיוק ככה, קומה ראשונה חנויות, קומה שנייה מגורים. ובעצם הדר משתנה מאזור שקט בשולי העיר חיפה, היא הופכת לאזור עירוני, מרכזי ומסחרי. מקים כאן, איפה שם, תסתכלו שמאלה, תראו מקום שכתוב לה, ומירוני פארם, איזשהו אזור של חנויות, זה היה אזור המסחרי הראשון שהקימו באדר, זה אחד אחד. בצד שני של הכביש, איפה שכתוב נעלי נשים, 27, מעל זה עוד זמן, אנחנו נראה, יש שם שעון על ראש העניין, קראת השעון, זה היה הבניין משרדים ראשון באדר, שגם הוא קם בעקבות הפרעות, עם כל התפיסה, משתבר הרצל הופך לרחוב מרכזי. זה עוד יותר מתעצם, שבונים גשר חדש, שמקשר בין הכניסה הצפונית לחיפה, אזור הצ'ק פוסט, להר, גשר הגיבורים של היום, בעבר, גשר רושמיה, נכון, והוא בעצם הופך את הרצל לרחוב מרכזי, כי עכשיו כל מי שרוצה להיכנס לחיפה יהודית, כבר לא צריך לעבור דרך תחתית ולעלות להדר, אלא מהצ'קפוסט ישר להדר לרחוב הרצל. אז רחוב הרצל עופר גם לאזור מסחרי וגם לכביש ראשי, שמנו מגיעים, בעצם מנו נכנסים לחיפה היהודית. בעצם אותן פרעות שהתרחשו, פרעות הרפז וגם לאחר מכן, המרד הערבי של 1936 עד 1938, משנים את פני חיפה יהודית ופעמים את הדר למרכז עירוני, שמושך אליו הרבה מאוד אנשים, וזה אחת הסיבות גם שמגיעים לכאן המון אנשים לגור ליד המרכז העירוני, וזה דרך אגב מה שאחר כך, עשרות שנים אחר כך, יגרום לנטישה של הדר. דבר שקורה בכל העולם החל משנות ה-80, אנשים נוטשים את מרכזי הערים ועוברים לשכונות פרבריות, בדיוק מה שקורה בהדר. אנשים נוטשים את הדר שהייתה מרכז מסחרי עירוני ועוברים לשכונות פרבריות כמו נווה שאנן, אחוזה ומרכז הכרמל, והדר נטשת מתושביה. זה אחת הסיבות שהופכת את הדר למרכזית ומחזירה אותה בעצם לשכונה שנעזבת על ידי תושביה הוותיקים. אז זה הסיפור של האזור הזה של רחוב הרצל. הבניינים כאן מאחוריי, האזור הזה נקרא בית הקרנות, כי כאן בבניינים האלה, הגבוהים, שכנו המשרדים של קרן הקיימת לישראל וקרן היסוד. בצד השני של הבניין, של אותם בניינים, של אותם משרדים, זה בית הספר הריאלי שראינו קודם. זה הצד השני של בית הספר הריאלי, שהמטרה של לבנות את אותם משרדים להיות, זה, שזה יהיה בקו של הבנייה של הטכניון, okay? באותו קו בנייה, באותו אורך, ולכן זה יצא סוג של משולש כזה, לא בקו של הרחוב, יצא איזה סוג של הרחבה ששימשה גם כבמה למסעדים של יום העצמאות והצעות של 1 במאי של יום הפועלים, נשמש להמון המון, המון אירועים. דרך אגב עד היום, היום יצא מכאן מצעד שאולי חלק ראו אותו, מצעד של הווטרנים, הלוחמים הרוסים שלחמו במלחמת העולם השנייה, יצאו מכאן לצעדה לציין את יום הניצחון, שאומנם לא היה היום, אבל היום לפחות הם מציינים אותו, מסיימים אותו איפה שהתחלנו, בגן בנימין. שאלות על רחוב הרצל? רק תוסף. כן. החיפנים קראו את זה בטעות בית הקרונות. כן, בית הקרונות, כי זה נראה... כל התחבורה לקריות ולכרמל, כל זה היו תחנות האוטובוסים. שכחו שזה בית הקרנות. בית הקרנות, נכון. נכון. כולה 10 שנים מהקמת השכונה על השינוי שלו. נכון, ממש. נכון, נכון. אני רוצה... להוסיף דבר אחרון לפני שנתחיל ללכת, האזור הזה היה כל כך מרכזי עד כדי כך שב-1949 אחרי קום המדינה את הרמזור הראשון בארץ ישראל מחליטים להקים פה בצומת הרחובות הרצל ובלפור, ממש הרמזור שאנחנו רואים כאן לפנינו, הרמזור הראשון בארץ ישראל כאן ברחוב הרצל, ואף אחד לא ידע איך מתנהגים שמגיעים לרמזור.
ולכן עיריית חיפה ביחד עם משטרת התנועה מפרסמת מנשרים שמסבירים איך להתנהג כשמגיעים לרמזור. אני אקריא לכם כמה משפטים ממש משעשעים. אזרח נכבד, הנידון, מנגנון אור אוטומטי לכיוון תנועה, הוראות. ואז אומרים נהג, עקר את סימני האור, לאדום, עצור, לצהוב, היכון, לירוק, סע, עבור. עוד משהו מעניין שהיום לא קיים במדינת ישראל, שהם כותבים כאן שבירותך סימן אור צהוב, אם כיוון נסיעתך שמאלה, סע, בצהוב תיסע. וזכור כי ישנם עוד הפונים שמאלה מהכיוון הנגדי. היה מותר לפנות שמאלה באור צהוב. אם היית רוצה לפנות לנסוע ישר או ימינה, היית צריך לחכות לירוק, זה לעשות בזה ימינה, זה משהו אחר. והסעיף הבא זה להולך רגל, שהוא מסיים במשפטים, אל תחלום במעבר, זה להולכי הרגל, ואל תגרום לצפיפות בפתחי המעברים. עבור בזריזות או ללא בעלה, ואז הם מסיימים, נהגים והולכי רגל, וכו' וכו'. בשעת הצורך, פנו לשוטרי התנועה המוכנים לעזור לכם ברצון. לא יודע מי מכם היום פונה לשוטרי תנועה כדי לקבל עזרה, אבל לפחות אז הם עזרו להולכי הרגל. לא לסמס בסמס? בוודאי. לא לכתוב מכתבים בזמן ה... לא גם שם מעבר הולכי רגל פונה. אנחנו נעבור עכשיו מתחת. הוא בין הראשונים בארץ גם. כן. עכשיו מה שנעשה עכשיו, אנחנו מתקדמים ברחוב הרצל, אנחנו רואים במעבר תת-קרקעי, שמשמש לעתים כגלריה לאומנות, ועבר זה באמת היה מהמעברים התת-קרקעיים הראשונים בארץ ישראל. הבית המסחר הראשון, דיברת על זה, הבינה הזה? לא, לא, מולו. איפה בית השעון? בית השעון זה, עכשיו רואים את בית השעון. של חיפה, כולם יוגעים. אם תלכו לרחוב החלול, השוליים של רחוב הרצל, יש הרבה פחות מסחר, כמעט אין בכלל, זה האזור המרכזי. ובעבר לאורך כל הרחוב היה מסחר, ורחוב החלוץ היה מסחר, זה היה האזור המסחרי של חיפה. יש שם חוקים קצת שונים מה... אוקיי, תקשיב. הוא ירוק. עכשיו...
גם אלה ממול יש להם ירוק. אם ברכב ממול, אסור לך לעבור אפילו שיש לך ירוק. זכות קדימה לזה שבא ממול. וואה, מסובך. לא, לא מסובך. אוקיי. במקום שיש שני רמזורים, פה מה קורה פה בארץ? יש שני רמזורים, אתה עומד שמאלה, פתאום ההוא ישר נהיה ירוק. חבובה, כן, השם נתנאל חבובה, זה הכיוונה. מלבנה קדם. אבל כולם הכנסו את הכביש? זהו, אני לא יודע, יש שם עוד אנשים בכביש? יש לך נתק עכשיו, אתה יורד לא, לא, אני עולה, אני ממשיך פה נכנס לבניין, לבית כנסת. נכנס פה לבית הכנסת. בסדר, אתה מותר להיות מופתע, בסדר? כן. איפה שאת פה למזרחי? לא, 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 משהו אחר. מה, ל... אז רגע, אתה קטן לשם ואל תגיד. אוקיי, אני בגלל שאנחנו ככה חוזרים, אני אגיד בקצרה. תסתכלו לצד השני של הכביש. יש... רגע, אני לא רואה את זה. יש שם מדרגות הלל יפה, שט כחול. מדרגות הלל יפה, כאן גר, באזור הזה גר, הרופא הלל יפה. שם נשמע המרכז הרפואי בחדרה, הלל יפה, כאן הוא גר. איפה ש... יש שם שלט, אני לא רואה אותו כיום, אבל זה ליד מדרגות הלל יפה. אז על שמו, ובאזור הזה הוא גר, יש שם שלט של, יש שם שלט של שימור מבין כחול, שאנחנו לא רואים אותו, מאחורי הרמזור. זה הכיוון. ודבר שני, בית אדום, שנמצא כאן לידינו, קולנוע. קולנוע אורה, נכון? היו באדר המון בתי קולנוע, לא כמו היום שבתי הקולנוע... אמרתי, כאן המון המון, מה? והיה אמפי עוד מעט אנחנו נראה את האמפי, היה למטה שם, אנחנו נראה אותו עוד מעט. עכשיו זה בית קפה, בית קפה אורה, נקרא בית קפה אורה. מישהו רצה להגיד משהו על... לא משנה, זהו, חמי, אנחנו עושים את הדרך, בואו נמשיך להתקדם. היה גם מאייר פה, לא? אז זהו, זה הבית של הלל יפה. זה היה שאתה קורא, לא פשוט לא כולם ראו אותו. זהו. שאת שימור מבנים על ביתו של הלל יפה. היה נעלי סילון, אין ילד בחיפה שלא קנה של נעלי ילדים. וואו. בית הכנסת חן נתנאל, ככה הוא דואג שיהיו כאן מניינים בשבת במשך השבוע, מפעיל באמונה את בית הכנסת. תודה אלי. יש לנו כאן הרבה מדרגות, ככה לאט לאט, לעלות את כל המדרגות. סליחה? בערך 10 דקות, רבע שעה, משהו כזה. מה זה? כל זה בשביל להתפלל, ראית מה זה? מה את המעבררים. מה זה סגור במקום הזה? רק שנייה, אני רוצה לראות. תשמע, זה לא נעשה לסיור. כן. אבל אבא שלי חפר קופרטיב כרמל. קופרטיב הוא קם באמצע שנות ה-20 מול קולנוע. יש לי שירותים שם, זה שירותים אחד. כמה? הקורפרטיב הוקם בעיר התחתית, ליד קולנוע הדר, פרק סליב, מול קולנוע הדר. איזה קורפרטיב? סליחה, סליחה. כרמל. כרמל. והוא עבר בשנות ה-60, מפרץ. אבל הוא ב-1922 שם. אבא עוד עבד שם, אני זוכר. אבא שלי היה זה? אבא שלי היה חבר קורפרטיב. היה חבר קורפרטיב, יפה. לא הבנתי את הרעיון הזה שדיברת על נעילה. למה הוא היה צריך שהיית צריך שהאלי חכים יפתח לך? כי זה נעול כל הזמן. למה? כי רק בתפילות זה פתוח.
כן, הוא, אני אבד כנסת שייך לו. איך שייך לו? כי כולם נפטרו, היחיד שנשאר. ממי? מהאגוד, מהעמותה של בית הכנסת. זה לא מעביר בית כנסת לבן אדם? כן, אבל אין מישהו אחר שתחזיק את זה, כלומר, זה לא ציבורי, כאילו... או, אחרת זה איפה הומלסים, ונדליזם, הוא שומר עליו. באמת? מה אתה אומר? כאן התפללתי. וואו. אנחנו נמצאים בבית הכנסת, אני צריך לדבר עם המיקרופון או שישים אותי? כדאי לדבר עדיין? אוקיי, בסדר. אנחנו נמצאים בבית כנסת שנקרא היכל נתנאל, סליחה על החום, הארון חשמל שמפעיל את המאווררים, לא זה לא יעזור. הארון חשמל נעול, אז אני לא יכול לפתוח את המאווררים. אז קיצור, מסתדר עם החום. היכל נתנאל, בואו נתחיל מההתחלה. אמרנו שהיו פרעות, פרעות תרפ"ט. וחיפה, מה שבעצם מגדיל מאוד את שכונת הדר, הופך אותה לאזור מסחרי. לאחר מכן היו פרעות שנקראו פרעות תרצ"ו תרצ"ט, המרד הערבי הגדול של 1936, שבעקבותיו היהודים, רוב היהודים שגרו עד אז בעיר התחתית, נוטשים אותה ועוברים לשכונת הדר. והם נוטשים אותם ביחד עם בתי הכנסת הרבים שהיו בעיר התחתית. ובעוד שלאשכנזים היו כאן בתי כנסת, בתי כנסת ששימשו, כלומר מבנים שנבנו עבור בתי כנסת, לספרדים לא. מה הם היו עושים? היו פשוט לוקחים איזשהו דירות סחורות והם היו משתמשים בהם בתור בתי כנסת. לאחר שבנו את בית הכנסת הגדול, המרכזי, האשכנזי, שנגיע אליו בסוף הסיור, גם הספרדים אמרו, גם אנחנו רוצים בית כנסת ספרדים משלנו, ואנחנו רוצים קרקע ושטח לבנות עליו בית כנסת. זה לא הלך, כלומר הם יצאו הרבה מאוד שנים לבנות בית כנסת ולא הצליחו לגייס כספים, לא הצליחו למצוא קרקע עד שבשנות ה-40, תחילת שנות ה-40, אדם בשם אליהו חבובה שהיה מורה לערבית בבית הספר הריאלי, תורם את הגג של הבית שלו, שנמצא כאן מתחתנו, עבור בית הכנסת, מצליח לגייס כספים ובונים בית כנסת שנקרא היכל נתנאל על שם חכם נתנאל חבובה שהיה אביו של אותו אליהו חבובה. אז זה הבית הכנסת המרכזי הספרדי של חיפה. פעם שאלתי מישהו שהתגורר פה, הוא אמר שהם היו קוראים, הם בתור ילדים היו קוראים לבית הכנסת הזה האקבריה. האקבריה היה כבר משהו גדול, כאילו כל הגדולים, כל האנשים החשובים היו מתפללים כאן. ביניהם למשל הרבנים הראשיים של חיפה, הרב אליהו בקשידורון, הרב ניסים אוחנה לפניו, הרב אליהו בקשידורון, שהיה הרבה הראשי של חיפה, התפלל כאן. זה היה המקרס הגדול של הקהילה הספרדית של חיפה, המקום הזה. לאט לאט שוב עם הנטישה של שכונת הדר, גם המקום הזה ננטש, אפשר לראות קצת בתקרה את הפאר שלו בעבר ואת ההזנחה שלו כיום לצערנו. מי שמתפלל פה כיום זה תפילות מנחה בימי חול של הסוחרים הדתיים ברחוב הרצל והחלוץ ובשוק, מגיעים לכאן, מתפללים כאן מנחה ב1:30, ובשבתות יש פה תפילות, אם אני לא טועה, של ליל שבת ושחרית של שבת, של אנשים שמגיעים לכאן. בין השאר אלי חכים שפתח בבית הכנסת, הוא גם מעודד אנשים לבוא לכאן ולהתפלל. אחד מהאנשים שגם הקימו את בית הכנסת וגם התפללו כאן, מופיע, יש שם שט מאחוריכם, שט מייסדים, למעלה, מעל השאר. אלה המייסדים ייזכרו לעד, לאות הוקרה והערכה, אליהו נתנאל חבובה, זה אליהו חבובה. ושימו לב, השם האחרון בשורה הימנית זה שמעון עובדיה חכים. שמעון חכים, אחד מייסדי בית הכנסת, מתפעל כאן, והם, אני כרגע אלך לקיר ההנצחה, ונקרא לכם מה כתוב כאן. כאן, סידור רשת אור החשמל, מידת שמעון פולינקים, לעילו נשמת בן הקדוש, הבחור אליהו, השם ייקום דמו. לפני כמה שנים שהתפעלתי כאן, לפני שנה בערך, מצאתי סידור קטן, שהיה רשום עליו לכבוד חתן הבר מצווה, הבחור הנעים, אליהו חכים. אליהו חכים לא התפלל כאן, רגע, דבר שאני אגיד מי זה אליהו חכים, מי שלא מספיק מכיר, אליהו חכים. זה הבחור הזה, משנה אליהו, נכון? זה אליהו חכים. אליהו חכים נולד בלבנון. הוא עולה עם ההורים שלו לארץ ישראל, הם מתיישבים בחיפה ברחוב שנקרא היום יפה נוף, בשכונת מרכז הכרמל.
כן, הם יורדים אחרי שהם גרים שם כמה זמן, לשמעון חכים יש איזה בעיית אסתמה קשה, הרופאים אומרים לו, אתה צריך לעזוב את האזור המיוער של מרכז הכרמל, לעבור לאזור יותר עירוני, הם יורדים להדר הכרמל, הם גרים ברחוב פבזנר 62, עד היום יש שם שלט בית חכים, הם גרים שם, אליהו בהתחלה מתגייס לאצל, לאחר מכן, הוא לומד בריאלי, גדל, מתגייס לאצל, אחרי זה מצטרף ללחי של יאיר שטרן, ויש לו כמה פעולות שהוא מבצע במסגרת המחתרת. באותו זמן יש במצרים יושב נציב, פקיד בריטי מאוד חשוב בשם הלורד מוין. הלורד מוין היה אנטישמי מאוד גדול, התנגד לעלייה ליהודית, התנגד להצהרת בלפור, רצה להפוך את ארץ ישראל למדינה ערבית, עד כדי כך שהיה איזשהו הסכם בזמן מלחמת העולם השנייה להעביר מיליון יהודים מאירופה לארצות הברית, לאנגליה, לארץ ישראל, תמורת מסעיות בריטיות שיובאו לצבא גרמני, אומר הלורד מוין, אני לא מוכן לעסקה הזאת, מה אני אעשה במיליון יהודים? ככה בעצם אפשר את השמדתם של אותם יהודים שיכולו לנצל. אז מחליטים אליהו חכים וחברו אליהו בית צורי להתנקש בלורד מוין. הם יוצאים למצרים, שם הוא ישב. סליחה? משהו? הם יוצאים למצרים, אני רגע אראה את השנה, שבה זה קורה, 1944, הם בנובמבר של 44, הם יוצאים למצרים, הם הולכים מערב ליד הבית של הלורד מוין בקהיר, כשהוא מגיע לבית שלו בסוף היום עם המכונית, אליהו חכים ניגש למכונית, פותח את הדלת של הרכב ויורה בלורד מוין, ושניהם מתחילים לברוח, אליהו חכים ואליהו בית צורי מתחילים לברוח עם אופניים מביתו של הלורד מוין. בדרך שוטר מצרי רודף אחריהם, יורה באליהו בית חכים ונופל מהאופניים, אליהו חכים חוזר אחורה, מי שנורא זה אליהו בית צורי, אליהו חכים חוזר אחורה לעזור לו, ושניהם נתפסים ונכלאים בכלא המצרי, שם נשפטים ונגזר עליהם גזר דין מוות. אליהו חכים כותב מכתב להוריו, מכתב שתמיד מרגש אותי לקרוא פה במקום שבו ההורים שלו התפללו. הוא כותב ככה, הוא כותב את המכתב הזה בחטא בניסן ב-1945. כחייל נשלחתי לחזית ונפלתי בשבי, וצריך לדעת לא רק איך להילחם, אלא גם איך ליפול. אני שמח לעמוד במבחן הזה, מפני שעכשיו, יותר מאשר בכל רגע אחר בחיי, אני בטוח בצדקת רעיונותיי. מפני שהאידיאל שלי הוא רעיון האמת וסוף האמת לנצח. אני נכון לכל. יבוא יום, הוריי היקרים, ואני מקווה כי קרוב היום, כאשר יתנוסס הדגל העברי מעל הרי ירושלים, והחופש ישרור בכל הרי הארץ, ואמאות ואבות יסמכו בילדיהם מתוך חירות ודרור. כשלוש שנים, זה היה בשנת תש"ה, שלוש שנים לאחר מכן, בי"ג בניסן, שוחררה חיפה על ידי כוחות צה"ל, וחודש לאחר מכן גם הוקמה מדינת ישראל, והדגל העברי התנוסס מעל הרי ירושלים. אליהו חכים ואליהו בית צורי נתלים על ידי הבריטים במצרים, נקברים במצרים, ועוצמותיהם לא הובאו לארץ. רק אחרי מלחמת יום כיפור יוצאת משלחת עם יצחק שמיר, שהיה מפקד הלח"י, להביא את הארונות של שני אותם חללים, אליהו חכים ואליהו בית צורי, לארץ ישראל. כשפותחים את הארונות לזיהוי מה שנשאר מהגופות, נמצאים שם יצחק שמיר, מפקד הלח"י, וגם הרב גורן, הרב הראשי, והם מסתכלים בתוך הארון ורואים גופות שלמים לחלוטין, ללא פגם, אומרים אפילו השפם והבלורית של השיער עוד נשארה מהגופות של אותם שניים. שלושה הסברים לדבר. הסבר אחד, אפשר להגיד הסבר רוחני, הרוגי מלכות אשר אימה לא שולטת בבשרם, הסבר מספר אחת. הסבר שני, אדמה של מצרים, בכלל האוויר של מצרים, אוויר מאוד מאוד יבש, גם החללים של מלחמת יום כיפור, הרבה מאוד הגופות נשמרו כמו שהם בגלל היובש של האזור של מצרים. הסבר שלישי, שהרב ניסים אוחנה, הרב הספרדי, שהתפעל פה, הרב הספרדי של עיר חיפה, נוסע למצרים כדי להגיד עם אליהו ואליהו את הווידוי לפני ההוצאה שלהם להורג, ומצפים שהוא חנת את הגופות שלהם. ולכן כנראה גם אחד הסברים שהגופות שלהם נשארו כמו שהם. זהו, זה הסיפור של אליהו חכים, ששמעון אביו ואימו פולין התפללו כאן בבית הכנסת היכל נתנאל.
שאלות. מה זה? נקבור בארץ, נכון. שני אליהו נקבור בארץ, בטקס צבאי רשמי של מדינת ישראל, נכון. נכון. אלי חכים, שפתחנו את הדלת, הוא אחיינו של אלי חכים, אליהו חכים בעצם. הוא נקרא על שמו. נקרא על שמו, אחיין של אליהו חכים. אמא שלו, אמא של אלי חכים, וגם אביו עדיין בחיים, אביו של אלי חכים הוא בעצם אחיו של אליהו חכים, הרוג המלכות. עוד שאלות? אוקיי, מצוין. מי שצריך לשירותים גם, נראה לי לדבר לך פעם האחרונה, אז יש פה, אין כאן הרבה טעים, אז רק מי שבאמת צריך בדחיפות, ומי שלא, אפשר להתחיל לרדת למטה. זה הסיפור. לא, לא, לא. את העיתון? אני חושב... יש עוד 40. 40? יש שם 45, אין שם 40. חבובה, שדיברת עליו. לדעתי, הדין שלו לומד בצור עמוך. וואלה. עוד נלמד. אז הגיעי שחבובה זה מחוקר של האסקיל עבדי. הגיוני, מעניין. וואלה. אליהו חכים. אתה לא מבין, הוא מגיע. תגיד לבחור, אלי חכים, במקורי, שאם הוא משאיר פתוח, אז היונים נכנסים, חייבים לסגור את זה. נכון. מה עשית עם הסידור? הבאתי אותו לאלי חכים. הבאתי לו. נכון. כן, לא יודע, יכול להיות שהוא תרם את זה, יכול להיות שהוא שמר את זה, לא יודע, אבל זה, מדין זה שייך לו. את צריכה לזוז? כן, אין דבר, 12 ועשרה נגמר. 12 וחצי זה נגמר? כן. איך הולך? כן? סגרו אותן נשים. לא? אין נשים פה, לא? יש את זה לא מתפעלים פה עכשיו. אני מבטחת אני לראות, אבל אני הולך לדבר על הבניין המאוד רחב שנמצא כאן לפנינו על הגשר. זה בניין מועצת פועלי חיפה. מועצת פועלי חיפה, שבעצם דיברנו על קצת לפני כן ברחוב ירושלים, זה מועצה שהייתה שייכת להסתדרות, והיא בעצם יגדה תחתיה כ-90% מפועלים היהודים של חיפה. השאר היו חווים או בביתר או הפועל המזרחי, והיא בעצם דאגה לכל החיים של הפועלים שלהם. מהרגע שהם עלו... עוד לפני שהם עלו לארץ, היא דאגה לעלייה שלהם לארץ, היא דאגה לקופת חולים, קופת חולים כללית, היא דאגה לחדר אוכל, שהיה כאן גם בתוך, היה ממש בתוך הבניין הזה, היה מטבח הפועלים שדאג לאוכל, דאגה לדיור, לדירות לאותם פועלים, וגם כמובן לעבודה הכי חשוב, לכל מי שעם פנקס אדום, יש לו עבודה מובטחת, ולמי שעם פנקס אדום, אז תהיה לו בעיה מאוד גדולה למצוא עבודה, כי היא שתה בכל החיים האזרחיים פה בחיפה, וזה בעצם, כל הביטוי הזה של חיפה אדומה מתחיל פה. זה שייך למועצת פועלי חיפה, הם אלה שבעצם השליטו את הביטוי הזה שחיפה שייכת לאדומים, שייכים להסתדרות. עוד משהו שייך לבניין הזה היה אמפי. אמפי שהקרינו בו סרטים והצגות, אמפי שהיה פתוח, היום הוא סגור. בתוך הבניין? מצד ימין שלו. היה אמפי, היום זה בתוך הבניין, פעם זה היה פתוח. סיפר לי מישהו, אחד מוותיקי חיפה, שלא היה להם כסף להיכנס לתוך האמפי ולראות את הסרטים, הם היו עולים על הגג של היכל נתנאל כדי לראות את הסרטים למטה באמפי, עד שפקחים היו תופסים אותם, הסדרנים היו תופסים אותם, מעיפים אותם משם, יחד עם המשחק הזה של הילדים שהיו רואים את הסרטים מלמעלה. חינם. מה, ספריית ברחוב? בתוך הבית, נכון. בצד ימין היה בית ילדים, תינוקות. מה, עם מעון כזה? כן, בצד ימין היה... יפה. אז זה היה בית ילדים גם של הפועלים בתוך הבניין, תודה. מצוין. שאלות נוספות? מה עכשיו זה? עכשיו זה בניין עם חנויות, משרדים, כל מיני, חלק נטוש, כל מיני. אנחנו בורגנים. כן. זה לא נטוש. מה? דירות לסטודנטים. יש גם דירות לסטודנטים, אוקיי. יש גם דירות לסטודנטים, אוקיי. מה עם ההסתדרות? ההסתדרות יש, אבל זה הרבה פחות כוח מאשר בעבר, לא מתקרב. זהו, לחזור, להתחיל לחזור אחורה, אנחנו יוצאים. לא, ברגע שהיה שאר יש שעת כחול ששימור מבנים, למטה. למטה, כן. שנעבור ליד, אתם תראו.
אני חושב שסוג של היה אמור להיות רכבת קלה והפך למטרונית, אוטובוס שנראה בסך הכל אוטובוס אקורדיון רגיל, אבל בעצם הוא, דבר ראשון, יש לו מסלולים משלו, יהודים רק למטרונית, גם חלקם אפילו אסור לאוטובוסים של אגד לנסוע בהם, רק למטרונית, והיא מקשרת בעצם בין חיפה לבין הקריות. זאת אומרת, יכול לנסוע מקריית מוצקין, מקריית עטה, מקריית ביאי, קריית ים, ולהגיע לכאן או להדר או לעיר התחתית או לחוף הכרמל, לדרום חיפה, הכל באותו אוטובוס. זה דרך נהדרת לדעתי, ואתה רוצה... היא על חשמל, נכון? היא לא... לא יודע? לא רואים, אבל מלמעלה ראיתם. בית הכנסת אליהו הנביא הראשון בחיפה, סליחה. אנחנו עד הרק הרבה, והבתים הראשונים אחרי מלחמת העולם הראשונה. מה, לא יודעים קצת לפני? מה זה הראשון לחיפה? סיפור כזה. אמרנו שהיהודים הראשונים גרים בית אליהוד, בעיר התחתית של היהודים. היו שם כמה בית הכנסת, לפחות כמה שאנחנו יודעים עליהם. הראשון שאנחנו יודעים עליו, הוא קם ב-1835, ושמו היה בית הכנסת אליהו הנביא. היו בית הכנסת גם לפניו, היו גם, יש לנו תיעוד של בית כנסת מהמאה ה-17, יש בית הכנסת עוד לפניו, אבל זה הראשון שאנחנו מכירים את השם שלו, ואת מי שהתפלל בו, בעיקר עולים ממרוקו. אחרי, הזכרנו כשהיינו ברחוב הרצל את הפרעות שבעקבותיהם ברחו יהודי העיר התחתית להדר, הם סוגרים את בתי הכנסת שלהם ומעבירים אותם עם התחולה שלהם לכאן להדר. בית הכנסת אליהו הנביא הקימו מחדש פה בהדר, אבל זה אותו בית כנסת, ולכן, מה זה? סליחה? היה בעיר התחתית. אוקיי. היה בעיר התחתית. זה המותג, כן, בדיוק, זה המותג עם התחולה. אז לכן הביאו אותה לכאן, וכאן כדור אלוהי הנביא, וזה היה ראשון בחיפה, כי זה אותו בית כנסת, זה אותו דבר. פשוט מקום אחר. ולכן אני ככה, מבחינת הפעילות שלו, אני לא עד כדי כאן, אני לא כל כך יודע מה קורה היום, אני יודע שעד לפני שנה, שנתיים, היו כאן תפילות שחרית. וזהו נראה לי, מלא מנחה ערבית, רק שחרית. פעם באתי עשיתי למיניה. כן. מה, סליחה? עוד מתפללים פה בבוקר. באיזה שעה? שבת פתוח, בחגים פתוח. באיזה שעה בבוקר? באיזה שעה בבוקר ושחרית? בשעה 5:30. אז זהו, זה מה שידעתי. 5:30 יש כאן שחרית, ואמרנו שבתות וחגים. אוקיי. אז בכנסת פעיל, כן, עדיין מתפעלים כאן, ברוך השם. אכן כן. אוקיי, זה בית הכנסת. עכשיו אני עובר מוקד. אני הולך לדבר על משהו שאנחנו עדיין לא רואים, אבל יהיה יותר קשה לדבר עליו בהמשך. רגע. כן. זה כן, הזכרת את העלייה המרוקאית. המוגרבים, מה? כן, המוגרבים. תגיד את האמת. הכרתי, זה מדבר. הכרתי אישית, אימא של אלמני. אשר. שיוש אשר אלמני. החלוץ של מכבי חיפה. השנה הוא נפטר, היה מאמן כדורגל בכל חיפה של הנוער. אימא שלו, שהכרתי אותה אישית, עלתה מעלייה שהמורקאים ב-1882, היא עוד דיברה איתנו, או יכולנו לראיין אותה, באזור של זה, של סירקין. אנשים לא יודעים שחלק מהעליות הראשונות היו של מה שקראו המוגרבים. תודה. רגע, שלא יסתבך לנו. אני לא מסבכת. חס ושלום. אוקיי, אז אנחנו הולכים עכשיו לרדת לרחוב שנקרא רחוב סירקין, כאן מתחתנו, עוד רגע נרד אליו. רק אני רוצה להגיד עליו כמה מילים, כי בפנים יש יחסית צפיפות ורעש, אז יהיה יותר קשה לדבר. רחוב סירקין, אמרנו, שוב אני חוזר לעניין של המאורעות, שכבר לא אפשר להגיע לעיר התחתית כדי לקנות מצרכים, ולכן היה צריך ליצור שוק חלופי לשוק שהיה בעיר התחתית, ולמתחילים להקים כאן ברחוב סירקין דוכנים ששמשו כשוק ארעי לא מוסדר. זה היה משהו שהתפתח באופן מאוד מאוד ספונטני כאן ברחוב.
זה היה אזור, זה היה רחוב מאוד צפוף, מלא דוכנים, מלא עגלות, מלא מכוניות, לא אפשר לזוז כאן, וועד הדר הכרמל רצה פשוט לסגור את השוק הזה. זה לא התאים לשכונה, לא התאים להדר, רצו לפתוח את זה בצורה יותר מסודרת. וככה בעצם בשנות ה-40 מקימים את שוק תלפיות, שנמצא פה בהמשך וגם אותו נראה עוד מעט. שוק תלפיות היה מבנה גדול עם 3 קומות, שבכל הקומות היו חנויות ושווקים ודוכנים של פירות וירקות ומוצרים שונים. בתוך השוק שהרצון הוא בעצם להוות אלטרנטיבה לרחוב סירקין, השוק הלא מוסדר. ניסו במקביל גם לסגור את רחוב סירקין ואת השוק ולא הצליחו. עד היום השוק הזה עדיין קיים. עדיין מוכרים, אנחנו נעבור שם, נראה עדיין יש שוק ברחוב סירקין, אבל הרצון היה בעצם לסגור אותו דרך הקמת שוק תלפיות. אבל תלפיות נראה כמו קניונים של היום. אנחנו נראה אותו עוד מעט, נכון. עוד היינו הולכים עם התרנגולות לפני יום כיפור, למעלה מימין, לשופט כילדים, ממש בשנים הראשונות של תקופת הצנע. אז היום לצערי זה בקושי של סיטונאים, המבנה בפנים באו אז, אבל טיפוסי גם בפנים יפה. אוקיי. אז כשנראה עוד מעט את שוק סירקין, אז נראה באמת, זה מקום מאוד מבוצר, הוא גם נועד להגן על הדר מפני הכוחות הערביים שהיו בעיר התחתית, גם הייתה עמדה בראש השוק, הייתה עמדה, נראה עוד מעט זה רחוב שנראה מאוד מאוד מבוצר, אותו שוק. התוצרת שהגיעה לכאן, הייתה תוצרת עברית בלבד, מהחקלאים של עמק יזרעאל והמשאבות בגליל, רק תוצרת עברית הגיעה לשוק בתלפיות, לא שום תוצרת אחרת, היה ממש שוק כחול לבן. מה עוד? הבעיה בשוק, הבעיה המרכזית של שוק תלפיות, זה הייתה הבעיה הטופוגרפית. היה מאוד קשה עד היום, קשה לעלות עם סלים ועם קניות מהשוק להדר למעלה, אפילו לרחוב הרצל ולרחוב ירושלים ופבזנר במיוחד. הייתה עלייה מאוד קשה ולכן היו שאטלים. היו שאטלים שהיו כל כמה זמן מהשוק למעלה לרחוב הרצל, היו מסיעים קונים שמסיימים את הקניות בשוק ועולים למעלה כדי לחסוך מהם את אותה עלייה קשה עם הסלים ועם העגלות. היום יש כל מיני תוכניות לעיריית חיפה, איך שוב לגשר על הבעיה הטופוגרפית. שמעתי על רעיון של גשר ומעלית, שמעתי על כל מגוון של רעיונות אחרים שמתרוצצים בוועדות התכנון והבנייה, לא יודע מה יהיה עם זה בסוף, עם אותה בעיה טופוגרפית של השוק. מה שנעשה עכשיו, כן, מישהו שהזכיר לי, אמרנו שוב שלא אפשר להגיע לעיר התחתית, גם לא אפשר להגיע למקווה, שעד אז היה בעיר התחתית, היה צריך לטבול במקווה, ולכן גם בונים מקווה חדש פה באדר, יש לנו גם מקווה ברחוב חוף גאולה, יש אחד גדול, ורחוב בצלאל, היה גם סטרוק, שני מקוואות שנמצאים באדר. שאלות על השווקים, שוק תלפיות, זה כנסת אליהו הנביא, מצוין. מה שנעשה עכשיו, ניכנס לתוך רחוב סירקין, אני אצור ליד עוד בית כנסת אחד מעניין, אני אצור ואגיד עליו כמה מילים, ניכנס לסוק, נעשה סיבוב בשוק תלפיות, ונתחיל לעלות חזרה למעלה. קדימה. אחרי זה יראה אותו עוד מעט, בית כנסת של יוצאי ארם צובה, ארץ זה ארם צובה כמובן, חלבים בעצם, הבית כנסת פעיל עד היום, היה נמצא בקומה השנייה והשלישית בעצם של המבנה הזה, בית כנסת שבעברו היה מאוד מאוד גדול, שימש לציבור החלבי שגר פה בשכונה, רגע אחד. כיום הוא עדיין פעיל אפילו בשבתות, תשאלו רגע, לא, איך זה יכול להיות? כבר לא גרים פה יותר, אותם חלבים שהתפעלו כאן, כבר לא גרים פה יותר, אז מי מתפעל פה בשבת? מילא במחול, אפשר להגיע, מה קורה בשבת? אז אפשר להגיד לכם שחלקם מגיע לכם בשבת ברכבים. כן. מגיע לכם רכב כדי להתפלל. עדיין קשורים, כן, עדיין קשורים מאוד לבית הכנסת שלהם, ממשיכים להתפלל. הרב הקהילה, שבעצם משמש כרב בית הכנסת, זה ראש הגרעין התורני, הרב שמואל ששון, שזו קהילה שאני שייך אליה, הוא משמש כרב היום של בית הכנסת ארם צובה. איך יכול להיות? הרי אין לו שום סממן שלך. שמה? למי? לרב ששון? הוא עיראקי בכלל, עיראקי. לאבא שלי יש פה פרוכת שלי. באמת? ברור, זהו, אנחנו ממשיכים לכיוון הבניין הגדול של שוק תלפיות. נכון. אם תסתכלו, כשנחצה את הכביש, תסתכלו שמאלה, תראו אוטובוס של אגד שנקרא שכונתית, מיניבוס קטן, שהיום גם משמש את אלה שעושים קניות, להגיע לרחוב הרצל, לרחוב בלפור, לרחוב מסעדה. הוא לא שאטל, כלומר הוא בתשלום, זה אוטובוס רגיל. אוטובוס ככה.
עכשיו זה מיניבוס ולא אוטובוס, נכון. כי הוא בעצם עובר בתוך השכונות הצפופות. יש לי חברים טובים מאוד, מיכלם. החברה האלה במידה מסוימת, כן. את עצמם ביום גם עליונים מעל האחרים. אה, באמת? כן. מה אתה אומר? הם היום קהילה אותנטית. מה אתה אומר? הם יכולים לא להתחתן מבחוץ. יש בהם איזה כבוד. אני אמשיך לכיוון מאפיית אריאל שאני רואה מולי. אנחנו עוד מעט נראה את הבניין הגדול של השוק, ואז מאז משם אנחנו נתחיל לעלות חזרה. השוק נשאר כמו שהיה לפני 40 שנה. אבל נטוש. מה? נטוש, נטוש. חוץ מהקומה התחתונה? לא, פה. אה, פה נשאר אותו דבר, כן, פה נשאר אותו דבר. אני המון שזה עוד חי. כן. ההפך. מה פה? אני חושב בגיל דוד. אה, מדה. כן, כן. יש לו קצת עדנה. יותר קופס. כן. גם הרצל, אני זוכר את הרצל יותר נטוש. אה, כן, הוא קצת חזר לעצמו, קצת חזר לעצמו. כמו איתכם, חזרו על כל מיני. כן. כן. כן, אני הולך ליד מאפיית אריאל, אנחנו לא נכנסים כמובן למאפייה, אני אמשיך לכיוון הבניין של השוק, הבניין ההיסטורי. הוא נבנה בסגנון הבינלאומי. כן. אז אני הולך חזרה לחלוץ. שוב, מי שרוצה לגנוב סיבוב, אז זה הזמן, אבל לשים לב איפה אנחנו, כי אני עומד, מדבר וממשיך הלאה. מה זה? לא, לא, לא. זה לא קולנוע, אתה כניסה לשוק. זה השוק. זה עכשיו... זה השוק, זה הבניין של השוק. אני מכיר את ההיסטוריה. כן. רציתי, אני חייב ללכת, רציתי להחזיר לך את הזה. אה, להחזיר לעמית. להחזיר לעמית. מי זה עמית? תעזור לו, אני... איך קוראים לך? בנימין. אני אגיד לו. תודה רבה. תודה, תודה, איתות. גם, בוא נמשיך. זהו, אני עוצר בחזית של הבניין הגדול, זה הבניין של השוק. אני לא יכולה לעבור את הכביש. אז קדימה, תעברי, מי שעכשיו רוצה סיבוב זה הזמן. אני עומד ממש מול הבניין הגדול, מי שרוצה לגנוב סיוב זה עכשיו, בכל מקרה אני אמשיך לדבר, וכשאני מסיים אנחנו עולים חזרה. רק לשים לב. בהתחלה היה רק החלק העליון. כן. אחרי זה פתחו את החלק התחתון, והחלק העליון מת. לארד. רק החלק התחתון. גם רק התחתון, כן. אפשר להציץ דקה? להציץ. זה הזמן. מה? זה הקומות המרכזיות, 1, 2, 3, 4 יש? יש למטה עוד. יש למטה את הקומה התחתונה, נכון, נכון. אוקיי, אז אנחנו עומדים ליד הבניין ההיסטורי של קצלפיות, ואנחנו עומדים בין זה, לא טעיתי, זה קומות, יש קומה אחת מתחת לאדמה ועוד 3 קומות. מה? בעבר כל הקומות היו מלאות במוכנים, הכל היה פעיל לגמרי. כיום, שוב, עם הגבייה של שכונת הדר גם גבה, גם השוק עצמו. היום עיקר המסחר של השוק זה בקומה התחתונה. בקומה שמתחת לאדמה, שם נמצא עיקר המסחר, הקומות העליונות נטושות לגמרי, ואמרתי שזה גם בניין ששימש להגנה. בקומה העליונה הייתה עמדה, גם של הבריטים, גם של ההגנה, שהם החליפו כל מיני עמדות, שבעצם צפתה לעבר העיר התחתית והגנה על הדר מכוחות ערבים שיכולו לעלות לשכונה דרך האזור הזה. אז שוב אנחנו נמצאים בעצם במרכז שהיה. המרכז המסחרי, המרכז של השוק של הדר, שמשך אליו גם אנשים מכל רחבי חיפה והקריות, המרכז מאוד מאוד גדול. גם היום הוא קצת חזר לעצמו, יש הרבה יותר מסחר ממה שיש בעבר. מה היה הבניין הזה? זה הבניין של השוק. זה הבניין של השוק. כל הקומות היו דוכנים. זה הבניין של השוק. משהו מהעמדות? מהעמדות אני לא יודע, כי הכל נטוש שם למעלה, אז אני לא יודע מה נשאר מהעמדות. 1940 כתוב. 1940 נבנה הבניין. עוד שנות ה-40, נכון. תבשין, 1940. זהו, אני מחכה פה איזה 3-4 דקות ואנחנו מתחילים לחזור למי ש... מה שהיה בקומה העליונה, היו משרדי ארנונה, אני זוכרת בתור ילדה. גם, נכון, היו גם, נכון, אבל במקור זה היה דוכנים של השוק, אחרי זה היה ארנונה. כן. איך אתם מתפללים, חברי הגרעין? חברי הגרעין בעיקר ובשבתות ברחוב מסדה, בבית כנסת דת ישורון.
בחום הסדה, בימי חול מתפזרים בעיקר באזור החרדי, כי כל אחד צריך להתפלל בזמן שלו. בדרך חזרה עד נורדאו, יש עוד אתרים שאתם עושים? כן, מקנסת הגדול. ומשם... ואז נורדאו סיכום. עיקר הבעיה של הכשרות כאן בשוק, כיוון שמוכרים כאן פירות וירקות לא צריך באמת תעודות כשרות, אבל הבעיה המרכזית זה אורלה. כלומר הרבה מאוד, אם יש פירות שעוד לא עברו להם 3 שנים מזמן שנטו אותם, אסור לאכול אותם מבחינת כשרות, וידוע שלשוק בתלפיות מגיעים המון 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 פירות שהם אורלה. כלומר הרבה מאוד מוצרים שהם אורלה מתנגזים לכאן לשוק הזה. לכן מי שרוצה לקנות כאן צריך ממש להכיר את בעלי הבסטות, מאיפה הם בדיוק קונים, כדי לדעת מי אפשר לקנות, מי שמקפיד כמובן על ענייני הכשרות. זהו, אנחנו מתחילים להתקדם חזרה למעלה, מי שבפנים שישים לב שאנחנו מתקדמים. עצור, עצור, עצור. כן, זה המרכזי. אתה לא עובר? אנחנו נעבור עוד מעט, אז חבר. יאללה. טוב, אז בצד השני של הרחוב נמצא בית הכנסת הגדול. אנחנו לא נדבר עליו פה, אלא ניכנס יותר להרחבה של הבפנים, אבל רק כדי לראות את הבניין מבחוץ שווה לראות. הקומה, בנו אותו בשתי קומות. הקומה הראשונה נמצאת ברחוב הזה, רחוב הרצל, זה הקומה שנבנתה ראשונה. זה בעצם הקומה שאנחנו רואים כאן, אם תראו שט של שימור מבנים, בית הכנסת המרכזי, זה הקומה הראשונה של בית הכנסת, היא נבנתה ראשונה. לאחר מכן בנו, נדבר על השנים והכל בפנים, אבל לאחר מכן בונים קומה שנייה, שזה הקומה המרכזית, המבנה הגדול של בית הכנסת, שעליו יש את המוטיבים מצד שמאל שלכם, יש את המוטיב של אליהו שעולה בסערה מימה, זה הרעיון, מתחת 12 השבטים, ומאחוריו שבט צפון חוזרים עם המנורה חזרה לארץ ישראל. זה המוטיבים שאנחנו רואים כאן. מהאוטובוס אי אפשר לראות, מכאן רואים, נכון? מאוד מאוד יפה, גם בצד השני אנחנו נראה עוד מעט, גם יש מוטיבים מאוד יפים. אני אגיד מילה אחת על כיום, שתי הקומות פעילות כיום. הקומה התחתונה שייכת כיום, ונדבר על זה איך זה קרה בהמשך. לא שייכת, היום מתפללים שם חסידות גור, משמשת חסידות גור בקומה הראשונה, הקומה השנייה משמשת את חסידות בלז. איך זה קרה, מה קרה, נדבר למעלה. ובעדינות. בעדינות, ונדבר על זה בהמשך. רגע. כן. נגיד שפה זה בית ספר אליאנס. בית ספר אליאנס קיח, נכון, למי שמכיר, כאן בהמשך, היום קופת חולים מכבי, המרכז הכללי, סליחה. אנחנו נחצה את הכביש ממש בזהירות, זהות מהאוטובוסים, צד השני. שימו לב שירותים שאיתכם, כי כאן הם לא מאפשרים כניסה של נשים. זה אותו אבק כמו של הטכניון? מה זה? זה אותו
אבן כמו של הטכניון? אותה אבן כן. לא יודע. רק מבקש מנתיים לא להיכנס לתוך בית הכנסת, לא להיכנס, זה סיפור מורכב, לא להיכנס, סיפור מורכב, עוד מעט אנחנו, לא להיכנס עדיין, עוד מעט ניכנס, בסדר? יש פה איזה סיפור מורכב שאני אגיד לכם בהמשך, ואז... מה זה? אני אצקיע פה, כן, יותר נעים. בסדר, כולם מגיעים? אוקיי, טוב, אז ברוכים הבאים לבית הכנסת המרכזי והגדול של שכונת הדר, בניין מאוד מאוד יפה, גם המוטיבים שראינו למעלה, גם המוטיבים של האריות ולוחות הברית פה, גם מבפנים, הוא מאוד יפה. ובואו נספר מה, איך הוא נבנה, למה הוא נבנה, מה קורה כאן היום, נספר את זה עכשיו. הכנסת האשכנזי הראשון שנוסד באדר נקרא, זה לא היה כאן, זה היה בית הכנסת שנקרא כרמיה, הכנסת כרמיה, 1921. הייתה בבית הכנסת. אז זה האשכנזי הראשון, נמצא כיום ברחוב יוסף. ואותו הוקמו לצורכי הקהילה האשכנזית של הדר. לא היה מקום, בית כנסת קטן, לא הכיל את עשרות המתפללים שהתחילו לגור בשכונה, ולכן התחילו לנסות לחשוב לבנות בית כנסת גדול, אשכנזי, שיכיל את כל מתפללי השכונה. ב-1923, מה שנתיים אחרי הקמת השכונה, מניחים את אבן הפינה להקמת בית הכנסת הגדול, בקומה הראשונה, איפה שראינו למטה, ברחוב הרצל. עכשיו שימו לב, ב-1923 מניחים את אבן הפינה. מתי מסיים לבנות את הכל, את כל המבנה, קומה ראשונה ושנייה, רק אחרי קום המדינה. לוקח להם יותר מ-20 שנה להקים את כל בית הכנסת. אבל הוא עדיין היה, הוא היה פעיל גם לפני, שהוא התחיל להיבנות. ב-1927 מתחילים להתפלל בקומה הראשונה של בית הכנסת. ב-1938 מתחילים לבנות את הקומה השנייה. כבר שמתחילים לבנות אותו, גם את הקומה הראשונה וגם את הקומה השנייה, הוא הופך להיות מהר מאוד, להיות עמוס מתפללים, שעם עשרות בניינים ביום, מאות בני אדם מגיעים לכאן. בשנות ה-50 וה-60 זה שיא הפעילות שלו כאן באדר. אמרתי, זה ממש כמו שטיבל אחד גדול, בניינים אחד אחרי השני, מאות בני אדם מגיעים לכאן. יש כאן, למי ש... אני בוודאי שיש כאן כמה שזוכרים, היו כאן מקהלות של ילדים עם חזנים מאוד מפורסמים שערכו כאן את התפילות בשבתות, בחגים מיוחדים בבית הכנסת. גם בהרחבה הזאת זה שימש את המגרש המסדרים של תנועת בני עקיבא. אני צודק, נכון? לא סתם אומר. בני עקיבא היה כאן, הסניף שלהם היה איפה שוויז'ניץ היום, אבל הרחבה שלהם הייתה כאן... מה זה? שבת הארגון. שבת הארגון הייתה פה, נכון. כאן במרחב הזה, מה זה? אני לא שואל מי היו הילדים. מי היו הילדים? אחד מילדי המקהלה, גם יונה מצגר. גם יונה מצגר היה אחד מהילדים? מעולה. תשאיר לנו משהו. לגמרי. אני פגשתי הרבה מאוד בסיורים. כן, אני הייתי במקהלה, היו הרבה ילדים שבאמת שימשו במקהלה של בית הכנסת, מקהלה מאוד מפורסמת וגדולה. בשנות ה-80, שהוא מתחיל הנטישה של השכונה, המקום לאט לאט הולך ונסגר, הולך ונעלם. בית הכנסת עד שהוא ממש נסגר לחלוטין, לא היה כאן מניינים, היה כאן, לפי התיאורים, אני לא הייתי כאן באותה תקופה, אבל התיאורים היו שמקום שהפך לאורווה, מקום חרב כמעט לחלוטין וחסר שימוש. עכשיו מה קרה כאן אחר כך? מה שאני אומר לכם, איזושהי גרסה של סיפור, לא יודע מה הגרסה המלאה והנכונה, זה מה שאני מכיר, זה מה שקראתי ושמעתי, היו כאלה שיספרו סיפורים אחרים, אני לא יודע איפה האמת, מה שאני יודע. שב-1996 הרב שער יישוב, זיכרונו לברכה, הרב של חיפה, ביקש מחסידות חב"ד שתפעיל את בית הכנסת ותשקם אותו. אחרי שהם נכנסים, המועצה הדתית שנמצאת ממש גם בבניין של בית הכנסת ביקשה מהם לצאת כדי לצורך שיפוצים. הם יוצאים, ומי שנכנסים במקומם תוך כדי השיפוצים זה חסידות בלז. הם טוענים, חסידות בלז טוענת שהיה להם הסכם עם העמותה של בית הכנסת, עם העמותה של בית הכנסת הגדול, שהיא כביכול בעת הבית של בית הכנסת, ולכן הם נכנסו ברשות העמותה. אבל
ב-1990 בעצם היה מאבק על מי ישות בבית הכנסת, בעיקר בין חסידות בלז לבין חסידות גור. ומה שהיה כאן איזה מאבק, היה גם קצת גלש לפסים אלימים. מי שבסוף הוסכם זה שחסידות בלז תהיה בקומה העליונה, וחסידות גור תהיה בקומה הראשונה התחתונה שאתה ראינו למטה. וזה המצב היום, חסידות בלז למטה, חסידות גור למטה. ב-1999 פונה לבית המשפט השלום נגד, כדי שתוציא צו סילוק לחסידות מבית הכנסת. הם מפסידים, העירייה מפסידה בבית המשפט השלום. היא מערערת לבית המשפט המחוזי, ושם היא זוכה. ב-2012 מוצע סילוק לחסידות תוך 30 יום. 30 כבר עברו, אנחנו ב-2018, אין הרבה שינוי. וזה המצב היום. כלומר, הוחלט, לא יודע אם הוחלט, לא עוקפים את אותו צו סילוק, וחסידות בלז נמצאת כאן. אפשר לא לעשות מבחינה חוקית, מבחינת זה, אבל לתחושתי, דעתי האישית, זה שאני לא יודע, אם הם לא היו פה, אני לא יודע מי היה פה. זאת אומרת, הם כן מפעילים את המקום, כן יש כאן תפילות, כן יש כאן מנהלים מקום פעיל, ולא ברור מה קורה אם לא היו פה. אז המצב הוא מורכב ולא כזה חד משמעי שהם השתלטו על המקום ולא יודע מה קורה אם הם לא היו פה. זה המצב היום. וזה בעצם אחד המרכזים, אנחנו נמצאים כאן באזור החרדי יותר של הדר, האזור המזרחי, זה אחד המרכזים של כיום, של החסידויות השונות והליטאים שחיים היום באדר, בכנסת המרכזי, רחוב מיכאל שנמצא מעלינו, רחוב מסחרי ראשי חרדי, וזה האזור המזרחי הזה של הדר, כיום משמש בעיקר את הציבור החרדי. עכשיו זהו, זה הדבר בתור. אז חוץ מיומיים בשנה, כל המניינים פה זה מניינים חרדים. איזה יומיים בשנה זה לא קורה? יום העצמות שהיה לו מזמן, יש כאן תפילה של העירייה, שראש העיר מתפלל כאן והרבנים משונים בשכונות העיר. יש כאן תפילה מאוד מאוד גדולה ויפה. חזנים מאוד, חזנים ומקלות. זה יום אחד. יום שני, שיש כאן תפילה של העירייה, זה לילה הראשון של סליחות של האשכנזים. גם עושים כאן מניין עם חזנות והכל. זה בעצם יום בשנה שהעירייה בעצם מאפשרים לה לערוך כאן תפילות בבית הכנסת. בית הכנסת שייך לעירייה. כדי לבנות אותה, שהם התייאשו מלאסוף את הכסף, הם מכרו את בית הכנסת לעירייה. כן, המבנה בעיקרון שייך לעירייה, ולכן היא יכלה בעצם לדרוש את אותו צו סילוק. זה הסיפור של בית הכנסת אז והיום. עכשיו שימו לב משהו מאוד מעניין, שמאוד אופייני לבתי כנסת בהדר ובחיפה בכלל. כיוון התפילה של בית הכנסת הוא לכיוון הזה. אוקיי? אם תרדו למטה, כיוון התפילה הוא לשם. הוא לשם. מה נכון? לא. זה הנכון. גם בנווה שאנן. זה נכון. וזה לא קורה כאן. בנווה שאנן יש מניינים שפונים לכיוונים שונים. פה באדר יש מניינים שפונים לכיוונים שונים, לא רק בית הכנסת, גם מי שמכיר את אהבת תורה ופאי, שני בתי כנסת שפונים לכיוונים שונים. איך זה קורה? מה הסיפור? כרמיה זה גם לכיוון הלא נכון. יש כאלה בית כנסת שפונים לא לכיוון הנכון. איך זה קורה? אנחנו יודעים שהרבנים הראשיים של חיפה, הרב קניאל, הרב מרקוס והרב ניסים אוחנה, פנו בזמנו לרב קוק, הרב הראשי לארץ ישראל, שהתחילו לבנות את הקומה השנייה, ושאל אותו הרב, תשמע, הקומה הראשונה אנחנו יודעים שהיא לכיוון הלא נכון. מה לעשות עם הקומה השנייה? להפנות את הכיוון הנכון, ובעצם ליצור מצב שיש שני מניינים שמתפנים לכיוונים ונגודים, שזה בעיה, כי מה, יש כאלה, כולם יהודים, כולם אמורים לנהוג באותם מנהגים, אז איך זה יכול להיות? זה הבעיה, או שנפנה אותו לכיוון הנכון, אבל לא נתפלל לכיוון ירושלים, לכיוון דרום-מערב, שזה הכיוון שהקומה התחתונה מתפללת אליו, כיוון הזה. עונה להם הרב קוק, תבנו את בית הכנסת, את הקומה השנייה, בכיוון הנכון. כיוון נכון, זה ככה הורה להם הרב קוק. כמה שנים לאחר מכן פונים אותם רבנים לרב הראשי דאז שהיה הרב הרצוג ושואלים אותו האם צריך להכריח את הגבאים של הקומה השנייה לשים את ארון הקודש בכיוון הנכון כדי שיתפלו כולם לכיוון הנכון. עונה להם הרב הרצוג, לא. שיתפלו לכיוון הלא נכון, אם הם רוצים, בשמחה תבוא עליהם הברכה, אבל לא להכריח ולא לכפות, שיתפלו לכיוון המקורי שבו נבנה בית הכנסת. למה זה קורה? למה טועים? המצפן הומצא כבר לא יודע, המאה העשירית לפני הספירה, לא יודע מתי. איך זה קורה שבונים לכיוון הלא נכון? מה אמרתם? יש את הברך של חיפה, הים הוא לא במערב בחיפה. נכון. אבל מצפן היה, יודעים איפה ירושלים, מה היה, מה זה? הרב קוק אומר, הרב קוק אז במכתב ששלחו לו, הרב קוק טוען, הם טעו בטח בגלל הר הכרמל. הר הכרמל, המגמה הכללית שלו הוא להאריך את זה לכיוון ירושלים, לכיוון דרום-דרום-מזרח. ולכן טעו כי הפנו את זה לכיוון הערב, בחייה, סליחה על המילה.
לא היה לכם, אתם יודעים מה הכיוון, אתם לא יודעים איפה לירושלים, לא מדבר לפני 200 שנה, דבר על עכשיו. אז זה קשה לי מהסבר את זה, מה שאני קצת חקרתי, וזה ההשערה שלי, שהם עשו את זה בכוונה. זאת אומרת, הם ידעו מה הכיוון הנכון, והם בכוונה יפנו את בית הכנסת לכיוון הלא נכון. למה? כי זה הרבה יותר פרקטי ואסתטי. כלומר, הרחובות, הם נסללים בכיוון מאוד, ההר מכריח את הרחובות להסתלל בכיוון מאוד מסוים, אי אפשר לסלול איך שרוצים את הרחובות, צריך לסלול את זה לפי המדרגות של ההר, ולכן הכיוון של הרחובות זה כיוון דרום מערב, ואני, לא, ואני יכול לבנות בית כנסת עקום לא בכיוון של הרחוב, או לשים את ארון הקודש על הקיר הארוך של בית הכנסת ולא על הקיר הצר, אבל זה מאוד לא נוח, זה יוצר מבנה שהוא לא פרקטי והוא לא נוח, ולכן לדעתי הם עשו את זה בכוונה, כדי ליצור, בדרך אגב זה גם כתוב, גם כנראה זה מה שהרב הרצוג עונה לרבני חיפה, כנראה בגלל זה הם בנו את בית הכנסת בכיוון הלא נכון, זה לדעתי הסיבה. מה זה? או מזרח או דרום. מה זה? או מזרח. מזרח זה לא ירושלים, מזרח זה לא ירושלים, דרום זה ירושלים, דרום מערב זה לא ירושלים, דרום מערב זה הים. זה דעתי, ולכן לדעתי חלק מבית הכנסת הם פונים, הרבה מאוד בית הכנסת הוותיקים של חיפה פונים לכיוון הלא נכון. מה שנעשה עכשיו, עכשיו בגלל שאמרתי עניין מורכב מבחינת האוכלוסייה שמתפלת בתוך בית הכנסת, לכן לצערי הם לא מאפשרים לנשים להיכנס לתוך בית הכנסת. זאת אומרת, מי שרוצה עכשיו מהגברים להיכנס ולראות את ההיכל מבפנים, אין שום בעיה. לעזרת נשים אפשר לעלות? לעזרת נשים נעולה, בדקתי היום. לפעמים פתוחה, לפעמים נעולה, היום היא נעולה. גם בחבות. ואכן... בדקת עכשיו? בדקתי לפני שהתחלתי את הסיור, אבל אין סיבה שיפתחו אותה כרגע. ואתם רוצים שנבדוק לעזרת נשים פתוחה? אין לי בעיה. מה זה? אפשר, הגברים יכולים להיכנס. לא, גם נשים. נשים לא יכולות. לא, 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 לא. לא להיכנס לתוך הדלתות. לא, ברחבה אין בעיה, אבל לא להיכנס לתוך הדלתות. תעזרו לי, כי אחרת הם אחרי זה יפנו אליי, לא צריך צרות. בקיצור. גם בישיבת הר עציון, ארון קודש פונה לכיוון אוניברסיטת בר אילן. אה, כן? זהו, זה האחרונה, אנחנו מסיימים פה. כן, אני אגיד מי עוד סיכום שנצא. אני נולדתי. כן. אני רוצה לסיים פה, יש לי פה גם סיכום כזה של סיור וגם משהו אישי שאני רוצה להגיד באמת לכל אחד, אז חשוב גם ההקשבה וגם ההישארות במקום. מה זה? יכול להציע לאשתך את ניסויים עוד פעם. לא, אשתי הלכה, זהו. יכול לקחת את הילדים. ככה, אז אנחנו מסיימים פה את הסיור באדר, בעצם הנושא של הסיור היה מעיר מעורבת לעיר עברית, באמת נראה לי שהצלחנו פחות או יותר להבין איך השכונה הפכה מהר מאוד למוקד המשיכה של כלל האוכלוסייה היהודית בחיפה, הן הפועלים, הן ספרדים, הן אשכנזים, הן בורגנים, הן אנשי אליטה, כולם גרו כאן, כמו שאמרתי 74% יהודי חיפה גרים כאן ערב קום המדינה, כיום המצב הוא ממש די שונה, היום בהדר גרים 66% מיהודי חיפה גרים היום בהדר,
זה המצב מבחינת המחאה דמוגרפית. סליחה. לא, 60, כן, כן. סליחה. 14% מיהודי חיפה גרים באדר. 14% מיהודי חיפה גרים באדר. בחיפה בכלל יש 83% יהודים, 9% ערבים, כל השאר זה לא יהודים, לא ערבים. ובתוך אדר 66% הם יהודים. כשאתם יודעים, 19% ערבים. מתוך 40,000 תושבים בשכונה. זה המצב היום. שונה די, באופן די בולט. 14% מיהודי חיפה גרים באדר, לעומת 74% בקום המדינה. בתוך אדר 66% מאוכלוסיית השכונה הם יהודים. 19% ערבים. השאר זה לא יהודים, לא ערבים. כל מיני חסרי דת וכדומה. מה זה? הבטחה גדולה. כן, כן, אז זהו. ומה שקורה היום באמת, אז אדר באמת עברה איזה סוג של שקיעה, בעיקר משנות ה-80, אבל כיום, וראינו את זה קצת כשעברנו ברחוב ירושלים ועמדנו ליד המתנ"ס, יש הבטחה באדר, יש התחדשות עירונית מאוד גדולה בשכונה, הן עם מגוון הקהילות הצעירות שמגיעות לשכונה, הן מבחינת ההשקעה העירונית בשכונה. השכונה הזאת עולה, היא לא, כנראה לא תחזור לעצמה, היא כנראה לא תחזור לפאר שהיה בשנות ה-50 וה-60, אבל אני חושב שהמצב הרבה יותר טוב, לפחות אני הגעתי כאן לפני 6 שנים, המצב היום הרבה יותר טוב, וזה בוודאי הרבה יותר טוב מלפני עשור, לפני שניים, כלומר השכונה עלתה על סוג של מגמת עלייה, עדיין לא מספיקה, עדיין זה, יש בעיות מאוד קשות בשכונה, אבל אני חושב שהמצב לאט לאט נשתפר, ודעתי, אודי הוא גם, אני בחור אופטימי, הוא גם אמור להשתפר הרבה יותר. זהו, זה מבחינת הסיור שלנו. עכשיו, טוב, זה קטע קצת מרגש, זה ככה מילים שלי. אני דיברתי בהתחלה שאני הפעלתי את הפרויקט הזה שנקרא חיפה הסיפור היהודי כבר 3 שנים. ובשלוש שנים האלה הגיעו לחיפה לשמוע על ההיסטוריה היהודית והציונית של חיפה, מאות אנשים במגוון של מסלולים וסיורים, וגם הרצאות והמון סוגים של סיורים במגוון נושאים. אבל לצערי, היום אחרי קצת יותר משלוש שנים, אני נאלץ לפרוש מהפרויקט הזה, מכל מיני סיבות כאלה ואחרות. ומה שאני הייתי רוצה לבקש מכם, יש כאן הרבה אנשים ולכל אחד יש את המעגלים שלו, אני אחפש מישהו שימשיך את זה. מישהו שימשיך את הנושא הזה, אין לי כסף, אבל יש לי המון שווה כסף. יש לי מאגרים מאוד גדולים גם של חומרים, גם של מסלולים, של מסלולים חווייתיים והיסטוריים וציונים ויהודים, יש כאן המון סלולים בכל רחבי העיר. יש לי אתר אינטרנט, יש לי עזרים שחלקם ראיתם עכשיו, יש עוד המון המון בבית. יש המון שווה כסף עם הרבה עם מה לעבוד. אני חושב מישהו שתמשיך את המשימה הזאת ואת הפרויקט הזה הלאה אחריי. אז אם מישהו מכיר, מישהו שיש לו תודה של שליחות, תודה של אהבת העם והארץ, תודה של רצון לעשות משהו בעיר הזאת, להמשיך את הבשורה הזאת של ההיסטוריה היהודית והציונית של חיפה, אני אשמח מאוד לשמוע. זהו, אז תודה רבה לכם. שבת שלום. תודה לכל אחד ואחד שהגיע על כל המאמץ, ושיהיה שבת שלום לכולם, תמשיכו לטייל. תודה רבה מאוד לעמיתים לטיולים שעושים כאלה סיורים במשך כל השנה עם המון אירועים, אני מקבל מיילים כל הזמן, המון המון תודה שגם מביאים לי ולאנשים אחרים את הבמה הזאת שהם יכולים באמת לדבר על הנושאים שהם מעניינים אותם והם מסקרנים אותם. תודה רבה. חבר'ה, עוד רגע. מי שצריך שירותים עדיין, אז אנחנו חוזרים לנורדאו, איפה שהיינו בהתחלה.